תודה רבה, אדוני היושב ראש. קודם כל אני רוצה לפתוח ולומר שלמרות מה שנאמר פה, ומכיוון שאנחנו משתדלים לקרוא את הפניות לפני הדיון, אז כן מדובר בקיצוץ של 155 מיליון שקלים מתקציב של בניית כיתות. נכון. כי זה פשוט מה שרשום בפנייה, ולמען הסדר הטוב, בכסף הזה אפשר לבנות 206 כיתות. בדיוק. זה דבר אחד. עכשיו לגבי החינוך העצמאי. יש פה 40 מיליון שקל שלא ברור לי למה זה מיועד, וגם מדובר בסכום עגול. אז אני רוצה לדעת איך הגעתם לסכום הזה, ואם יש דוחות ביצוע מלפני כן, אז לא קיבלנו אותם. לגבי מעיין החינוך התורני. על איזה סעיף אתה שואל? על החינוך העצמאי. לגבי 40 מיליון. לגבי מעיין החינוך התורני. עכשיו, דובר פה שכסף המועבר למטה. עכשיו, אני רוצה להסב את תשומת לבכם, כי יש חוות דעת של ייעוץ המשפטי מ-5 ביולי, בה כתוב במפורש שהדיונים שנערכו במשרד המשפטים הכריעו שהרשת לא נקראת מטה, אלא בעלות. ומכיוון שנקראת בעלות, אז אתם לא יכולים להעביר את הכסף למטה. אז אני מאוד אשמח שתסבירו לי כיצד זה ייתכן. לגבי המוכשר שאינו רשמי. עכשיו, בפנייה רשום שהצוות של הוועדה שאל את נציגי האוצר באופן מפורש. נא להפנות להחלטת הממשלה בנושא, ונציגי האוצר השיבו שמדובר בסעיף 4 להחלטה 511. אז הסתכלתי על סעיף 4 בהחלטה 511, והסעיף הזה עוסק בהחלת רפורמה תופק חדש על המוסדות, ולא על תמרוץ וטיפוח. עכשיו, כלומר, התוספת של העלות לשעות המתוקצבות, ולא התוספת לשעות שלא מתוקצבות, שהולכות למוסד ולא למורים. כלומר, לא למוסד, אלא למורים. עכשיו, זה מה שרשום באופן מפורש בהחלטת הממשלה. ולכן אני טוען שלפנייה הזאת, בסעיף הזה לפחות, אין מקום נורמטיבי. ומכיוון שאין מקום נורמטיבי, אז אני מבקש מהייעוץ המשפטי לוועדה לפסול את הפנייה. אני עובר למוסדות כמה הפטור. כמה שאלות עוד? יש לי עוד כמה. לא הרבה. לגבי מוסדות הפטור, עכשיו, מכיוון שאין מקור נורמטיבי להעברה למוכשר שאינו רשמי, אז אתם גם לא יכולים להעביר למוסדות פטור. לתמרוץ וטיפוח. ואם מדובר על תוספת לערך לשעה, אז אני מבקש לקבל מידע מפורט של החישוב של ערך לשעה, כי לפחות בפנייה לא ראיתי מה ערך לשעה למוסדות הפטור. זה לגבי מוסדות הפטור. לגבי התוכנית 206-701, אני רוצה לוודא שבתקצוב נכללים גם ארגוני הנוער. לגבי התוכנית 206-703 של המינהל החינוך הדתי, אני רוצה לדעת כיצד הגעתם ל-26,800,000. רגע, לגבי 701, אתה רוצה לדעת אם זה גם ארגוני הנוער? האם ארגוני הנוער בפנים, כן. לגבי 206,703, אני רוצה לדעת כיצד הגעתם ל-26,850,000 שקל, ומה הצורך בהעברה הזאת. לגבי 206,901, התרבות היהודית, כיצד הגעתם ל-94,260, ולמה בדיוק זה מיועד, לאיזה פרויקטים? הם אמרו קודם, לא חשוב, אבל זה היה בשנים קודמות יותר. אני לא מתייחס לשנים הקודמות, אני מתייחס לפנייה ספציפית. כן. ובאופן כללי אני רוצה לומר שאנחנו כבר שבוע שלישי, אני חושב ברציפות, מאשרים פה מאות מיליוני שקלים למגזר אחד בלבד, והפנייה הזאת ספציפית היא מייבשת את החינוך הממלכתי. 100%. מייבשת את החינוך הממלכתי. אתם עברתם פה את כל הגבול, ואני מאוד מקווה שהציבור לא ישתוק על זה. תודה רבה. עאידה, בבקשה. ושוב, אני מבקש לפסול את הפנייה, כי לפנייה הזאת אין מקום נורמטיבי. בסדר, יש יועצת משפטית של משרד החינוך, של משרד האוצר. בבקשה. אני כמובן
אפנה בכתב בהמשך.